סוג יצור, תציל לי אותי, תראה לי באמת לתבוע, אבל איזה יצור אתה. אני מדבר אחר כך. יש בעיה, תגיד, רגע, בוא נפתור את הבעיה, אחר כך תספרי את הסיפור עם איך, את ההיסטוריה. טוב, אז מה התחלה? מה השאלה בסוף? מה הלאה? מאיפה? לא פחות. יפה, יפה, יפה. התקדמנו, יפה, מה הלאה? לאיפה את רוצה להגיע? את רוצה להגיע לאיפה שהוא? רגע, תקשיב, את שואלת מה הלאה, נכון? זה שאלה מאוד ישירה. מה הלאה? עכשיו יש שתי אפשרות, או שאת רוצה להגיע הלאה או שלא. אם לא, מה הלאה? אין הלאה, סיימת. מספק אותך? לא. לא, ואז את רוצה, את רוצה להגיע הלאה, לאיפה את רוצה להגיע? להבין יותר טוב את עצמך. רוצה להבין את עצמך יותר. אוקיי, אז את שואלת איך להבין את עצמך יותר. אז לשאול מה הלאה, פירושו איך אני מבינה את עצמי יותר. אוקיי, אז מה את רוצה להבין את עצמך יותר? עכשיו, עכשיו בוא ניכנס פנימה. איפה נעצרת? בזה שגיליתי שככל שאני רוצה להרגיש טוב בצורה מסוימת, ככה, באותה מידה, אני גם רוצה להרגיש רע, באותה צורה, באותו מינון. אוקיי, אז הנה, מה הבעיה? סבב, מה עכשיו? מה הבעיה במה שאת מבינה? אין בזה בעיה. אז אם אין בעיה, אז למה להתקדם הלאה? מה רע במצב הקיים? זה לא רע. אז אם זה לא רע, אז זה טוב רע, עכשיו עם זה. אוקיי. לא, אני מדבר ברצינות. אם גילית שאת גם רוצה להרגיש רע כמו שאת רוצה להרגיש טוב, אז עכשיו הכל אמור לראות לך מושלם. גילוי. אז עכשיו הכל אמור לראות לך מושלם. לאיפה את רוצה להגיע? למה? את אומרת, מה הלאה? פירושו לא מספק אותי מה שהבנתי, נכון? כן, כי אני רוצה... אז למה זה לא מספק אותך? שאת אומרת, מה הלאה? פירושו לא מספק אותי, המצב שלה וגם. נכון? נכון, גם אתה שואלת מה הלאה? זאת השאלה מה הלאה. שאת אומרת מה הלאה, פירושו, הבנתי משהו, אבל זה עדיין לא מספק אותי. נכון? כי אם זה מספק אותך, היית אומרת, וואלה, לא רוצה יותר להתקדם. אני רוצה כן להתקדם. את רוצה להתקדם כי לא מספק אותך. אז אני שואל, מה החיסרון שיש בהבנה שלך עכשיו? למה זה לא מספק אותך? מה לא טוב לך במצב הקיים? שאני לא מצליחה להבין את אתמול. יש לי שאלה. את אמרת שהבנת שאת רוצה להרגיש טוב, בדיוק כמו שאת רוצה להרגיש רע, ושאת רוצה להרגיש רע, כמו שאת רוצה להרגיש טוב. נכון עכשיו? את בטוחה בזה? או שכן או שלא. בוא נחשוב, או שכן או שלא. אם לא, אז להתקדם הלאה, פירושו, לבדוק אם זה נכון או לא, עד שתהיה בטוחה בזה. ואם את בטוחה בזה, אז אין הלאה. אני בטוחה בזה. אז אין לאיפה להתקדם. אם זה כל מה שאפשר... רגע, את חושבת שאת מבינה את הכל על עצמך? אם כן, אז מה את לא מבינה על עצמך? הנה, ואת גילית שאת גם רוצה להרגיש טוב וגם רוצה להרגיש רע, ואת פתוחה בזה. אז זה לכאורה, זה אמור לסגור לך את כל השאלות, כי כל פעם שיש לך רע, את אומרת, וואלה, אני גם רוצה את זה וגם לא רוצה את זה. אוקיי, אז מה הבעיה? אז מה הבעיה בעצם? אין בעיה, סתם עושה לראות לאן אני מתקדמת מכאן. אבל למה שתרצי להתקדם מכאן? כדי להמשיך... ההתקדמות אמורה לבוא במרכאות, מתוך שלא מספק אותך ההבנה הקיימת. זה כמו סוג של, ברבי נחמן זה כמו סוג של אוכל, שנותנים לך אוכל, ואז אתה אוכל אותו, אבל אז אתה עוד פעם נהיה רעב. אתה אומר, עכשיו תיתן לי אוכל יותר חזק, תן לי סמים יותר חזקים. אצל רבי נחמן זה נקרא מקיפים. מה זאת אומרת מקיפים? נגיד, זה כמו שקר לך. אתה אומר, תן לי סוודר, מביא לך סוודר, ואז אתה אומר, לא, קר לי, תן לי עוד סוודר. אתה אומר, תראה, נכון זה קצת זה, אבל תקשיב, כבר התרגלתי, עכשיו נהיה לי קר עוד יותר, תן לי עוד סוודר. עוד מקיף, כן, עוד מקיף, עוד שכל, עוד שכל, עוד שכל, עד שמביאים לך, אומרים לך, מה אתה רוצה? הנה, קח כל הסוודרים זורקים עליך, ואז לא יכול להיות שזה יותר קר. זהו, זה נקרא מקיף אינסוף. אם אתה מקבל את השכל האינסופי, עכשיו אתה לא יכול להרגיש שחסר לך משהו, כי יש לך את הכל. אבל מה שאני בא להגיד, שמה שאני מנסה למקד אותך, תנסי למצוא מה החיסרון שיש במה שאליו הגעת. את שואלת מה הלאה. מה? שהוא לא כל... מה אכפת לך שהוא לא כל השאר? מה זה עניינך?
אמרתי, הנה, אני חזור לו, אבל עכשיו, אכפת לך שהשולחן הזה זה לא כיסא? זה שולחן, וזה לא כיסא, מה זה מפריע לך? מה אכפת לך שזה לא כל השאר? כי אם זה באמת היה מפריע לך כי זה לא כל השאר, אז היית אומר, תקשיב, מפריע לי שהשולחן הזה הוא לא כל השאר. ארינה, תגיד את האמת שלך. אל תעשי דרווין של מפריע לי שזה לא כל השאר. מה שאני מנסה לומר, ברגע שהגעת להבנה, עכשיו תנסי לבדוק האם אני מוכן, האם ההבנה הזאת מספקת אותי, האם היא גורמת לי להרגיש מספיק טוב לפי מה שאני רוצה, והאם אני מוכנה להישאר איתה לנצח. אם לא, אז היא לא מספיק טובה. אז לפחות אנחנו יודעים מה אנחנו מחפשים. תקשיבי, כשאת שואלת מה הלאה, זאת אומרת שיש לך בראש איזו מטרה מאוד ספציפית, שלא חווית שהשגת אותה. זאת המטרה, להביא את עצמך. אוקיי, אז מה זאת אומרת מה הלאה? פשוט תנסי להביא את עצמך בעוד תחומים. מה זאת אומרת מה הלאה? עוד פעם, את השגת מטרה. ניסית להביא את עצמך והנה הבנת. עכשיו את שואלת מה הלאה? מה הלאה פירושו? אני חווה חיסרון בדבר שהשגתי. עכשיו, חווה חיסרון פירושו ביחס לרצון מוגדר. עכשיו, יש לך רצון מוגדר שהוא להבין את עצמך. ואת אומרת, ההבנה הזאת לא מספקת לי, היא לא ממלאת לי את הרצון להבין את עצמי. עד כאן נכון? היא מספקת ברמה יחסית. ברמה יחסית, כן, אבל לא מספקת, היא לא ממלאת. בדיוק, היא לא 100%. נכון, כי אני עדיין... זאת אומרת שאת חובה שיש דברים אחרים שאת לא מבינה. זאת אומרת, יש לך רצון להבין את עצמך, ואת מבינה על עצמך, אבל אופן חלקי. מסקנה, מה עלה? מחפשים עוד נושאים שבהם את חושבת שאת לא מבינה את עצמך. עכשיו, אם לא היה שום נושא שהיית חושבת שאת יכולה להבין את עצמך יותר, אז לא היית, אז היית מרגישה 100% שאת מבינה את עצמך. ואת, את רוצה להבין את עצמך. עכשיו, אם היית מרגישה שאת כבר מבינה את עצמך, אז לא היית רוצה, ממשיכה לרצות להתקדם הלאה. זאת אומרת שיש בתוכך משהו שאת אומרת, בזה ספציפית אני לא מבינה את עצמי. יש בחיים שלך אזורים מסוימים, שאת אומרת, אני לא מבינה בדיוק מה קורה לי שם בראש. נכון? אז מה הלאה? תזהי, קודם כל, בתהליך. קודם כל, מה הלאה? דבר ראשון, תגדירי לאיפה את רוצה להגיע. לאיפה אני רוצה להגיע? להבין את עצמי. שלב שני, מה הלאה? הגדרת אני רוצה להבין את עצמי. עכשיו תנסי להבין במה אני חושבת שאני לא מבינה את עצמי מספיק טוב, או במילים אחרות, במה אני חושבת שאני יכולה להבין את עצמי יותר טוב. הלאה, תנסי להבין את עצמך יותר טוב. הבנת? זה הסדר בראש. מה הלאה? אחד, לאיפה אני רוצה להגיע? להבין את עצמי יותר. שתיים, למה אני רוצה להבין את עצמי יותר? כי אני חושבת שאני לא מבינה את עצמי מספיק כמשהו. קודם כל, זהי את המטרה, להבין את עצמי. זהי את הדבר שאת חובה שהוא קונטרסט מהמטרה, שהוא, אני לא מספיק מבינה את עצמי. במה את חושבת שאת לא מבינה את עצמך? לדוגמה, ב... מה זה אני? זה מה שנשאר לך, מה זה אני? זה אחד מהדברים. דוגמה, אוקיי, דוגמה, סבבה, דוגמה, יפה. אז הנה, קחי נייר, תרשמי, במה אני חושבת שאני יכולה להבין את עצמי יותר? לא, לא משנה, לא משנה, שכחי. קחי נייר, תרשמי, כדי שזה יבוא מהמקום שבתוכה. קחי נייר, תרשמי, במה אני חושבת שאני יכולה להבין את עצמי יותר טוב? במה אני לא מבין את עצמי, אני חושבת שאני יכולה להבין את עצמי יותר טוב? עכשיו תעברי על הרשימה, אז רגעי קוביה, מה אני מתחילה להבין? או מה נראה לי שהכי חשוב, ותתחיל להבין אותו. עכשיו, זאת אסטרטגיה די נכונה. למה? כי אני, לדוגמה, שחיפשתי את עצמי, אז רבי נחמן נתן הנחיה כללית. אמר, אם בן אדם משיג את כל מה שהשכל האנושי יכול להשיג, יביאו לו שכל חדש. אם תבין את כל מה שאתה יכול להבין, יגלו לך משהו שלא חשבת עליו קודם. זה מה שהוא אמר. אז מה עשיתי? ישבתי, חשבתי, אוקיי, מה אני לא מבין עד הסוף? לדוגמה, אני לא מבין עד הסוף את ההבדל ביני לבין שולחן. אני לא בטוח רגע, אני זה שולחן, או שהשולחן, כאילו, אתן לך דוגמה. נגיד, לא הייתי בטוח האם אני דומם כמו השולחן, או שהשולחן חי כמוני. לא הייתי סגור על זה. בוא נגיד, האם יש הבדל בין חי למת? לא הייתי סגור על זה. האם יש הבדל בין חלום למציאות? זה נושאים מאוד מרכזיים, ששווה לבדוק אותם. מבינה, יש לך בחוויה שלך... חוויה, הבדל בין חלום למציאות, נגיד. יש הבדל. נגיד, אם את חולבת בלילה וקורא לך פה, זה שונה בעינייך. אבל זה חלום, זה סתם. אבל מה זה כזה במציאות, מה? אתה מבינה? עכשיו, את חווה הבדל. בוא נגיד, את חווה הבדל בין דומם
לצומח, לחי, למדבר. אנחנו נגיד את חובה הבדל זה חי, זה אמת. נכון? יש לך הבדלים. אז אני זוכר מעצמי שפשוט אמרתי, בוא ננסה להבין פעם אחת שאני אראה מולי מישהו מת, שאני יודע מה קרה, שאני אבין בראש שלי האם זה שונה מחי או לא שונה מחי, לדוגמה. בוא נגיד, אני רואה מולי שולחן, אחת ולתמיד, האם לשולחן הזה יש תודעה או אין תודעה? פעם אחת צריך להבין את זה. או שיש לו תודעה, או שאין לו תודעה, ואז או שגם לי אולי אין תודעה. אז מה זה תודעה שלי? בוא נגיד בן אדם, אולי זה רובוט. את יכולה פעם אחת להחליט, אולי אני רובוט בכלל, את יכולה לדעת שלא? אולי כולנו רובוטים שבאנו מהעתיד. מה זה דרך אגב? אולי רק לך יש תודעה וכולנו סתם פסלים מדברים. את יכולה לדעת שלא? פעם אחת שתביני, שאת מדברת עם בן אדם, פעם אחת שתביני, מה אני מדברת פה? עם רובוט, עם בן אדם, מה זה בן אדם, מה ההבדל? שואל לך בראש, מסודר. גילית שהשאלה שלך לתודעה או ששאלת את זה שהשולחן... לא גיליתי, אני בסוף הבנתי שזה לא משנה אם זה ככה או ככה. תבין, זה היה כל כך לעומק, שזה כבר לא... כשדיברתי עם בן אדם או עם שולחן, זה אותו דבר. זה כבר לא היה אכפת לי אם שניהם חיים או שניהם מתים. כאילו, זה אותו דבר, אתה מבין? אבל אני מנסה לתת דוגמה בהמחשה, כי רבי נחמן לא פעם נתן הנחיה כללית. תבין את כל מה שאתה יכול להבין. אז אמרתי, בוא ניקח את הדברים שאני עוד לא מבין, כאילו, אני לא צריך להבין עכשיו סינית. בסדר? כי סיני זה עוד צורה. צריך להבין מהות. עוד מהות. הבנת ההבדל? כאילו, אתה לא צריך להבין עוד צורות. אתה צריך להבין עוד מהויות, עוד תהליכים. כאילו, דברים יותר עמוקים. נגיד, לדוגמה, איך בונים מטוס? לא מבין. אבל אני יכול להבין. זה רק זה בגמו, איך בונים זה, איך בונים זה, איך בונים זה. אז אומר, אבל למה עושים ככה? למה תמיד כשככה, אז ככה? זה דברים שאתה אומר, וואלה, לא מבין. אז את הדברים האלה...